יש גזענות שיטתית, פותחים להם תיק על שום דבר. שכל בן אדם צעיר אתיופיה עובר בדרך, הוא במרכאות הוא עבריין. אתם נחמדים רק בשביל שתשרתו את הצבא. אתם נחמדים שאתם בצבא, אתם חיילים. אבל אנחנו לא רוצים שתהיה שכנים שלנו. ככה הם אומרים לנו. ישראלים ממוצא אתיופי חוסמים להם את הכביש. אנחנו צריכים לחסום להם עד שהם ידעו מה זה להרגיש את הכאב שלנו. איזה בלגן. אנחנו מבקשים פשוט שיהיה שוויון, לא רוצים שום דבר, שוויון, שיהיה שוויון. מלמעלה, זה לא מפה, זה לא שוטר אשם. מלמעלה, הקצין שלו אומר, שחור תתקוף אותו, תרביץ לו, תפרק אותו. יש לו סטיגמה זאת. דנינו, הוא צריך כמפכ"ל, הוא כראש, הוא צריך לתת את הדין. שקטים, להיות נחמדים, הצעירים הזה ממורמרים, ממורמרים, לא רק במשטרה, בעבודה, הם מופלים, למועדון בתל אביב הם באים, הם לא נותנים להם, יש סלקציה, לא נותנים להם להיכנס את זה, למה? זה אותו לוחם שנלחם איתו בכל מקום את זה, והם נכנסים ובני הידיים לא נכנסים. שתקנו זה דור המדבר, אבל הצעירים דורשים שוויון. שוויון היום אנחנו דורשים כאן, שוויון לבני העדה. שאלת התארגנות העובדים בישראל אינה משאלת לב. זו מגמה חדשה וברוכה שהחלה בשנים 2009 ו-2010 וקיבלה תנופה ממשית לאחר המחאה החברתית ההמונית בקיץ 2011. לאחר שנים של ירידה מתמדת במספר העובדים המאורגנים, פירוק ועדי עובדים והעסקה באמצעות חוזים אישיים בחברות כוח אדם, חלה תפנית. על פי הערכות בשנים האחרונות התארגנו כ-150 אלף עובדות ועובדים. רק בשנתיים האחרונות התאגדו והחלו בתהליך התארגנות עובדים בחברות פרטיות גדולות במשק, פלאפון, מגדל, כלל, סלקום, הוט מובייל, יובנק, בנק ירושלים, נס, פיליפס, אקסלנט, שירביט, מקדונלדס, דקלה, חברת הביטוח, איגה, טכנולוגיות להבים, קומברס, קבין, אגד תעבורה, מרצים ועוד ועוד.
התארגנות משמע העצמת עובדים במקום עבודה ומעבר מסדרת יחסי העבודה במסגרת חוזים אישיים להסדרתם באופן קיבוצי המבטיח חלוקה אחרת של עוגת הכנסות. התארגנות פירושה גם רצון להיאבק למען זכויות. ובשנה שעברה מספר ימי השביתה הוכפל לעומת 2013. ברור לכל שבשנים האחרונות הרווחים עולים בהתמדה והשכר נשאר כפול. על פי הנתונים של הביטוח הלאומי, מהשנת 2000, 15 שנה, השכר שלנו, השכר הריאלי, לא השתנה. ולגבי יוקר המחיה, עליית המחירים, אין ממש צורך להוסיף. כדי שאתיופי לא יחווה אלימות מהמשטרה, הוא צריך לחיות במסגרות. מסגרות מסודרות של חינוך, עבודה, שיהיה לו סדר יום. הם בני אדם, הם באו פה לחיות כמו כולם, וצריך לתת להם לחיות בשלום ובכבוד. כולם שווים בעיניי. מה צריך לעשות? קודם כל לצבוע את עצמו בלבן. ללכת, אם לא טוב לו שילך. אני לא חושבת שזה... משהו בגלל שהם אתיופים, אז יש כאן איזה משהו כללי. הם שלא יהיו אלימים ולא יהיו עצבנים כאלו. הוא צריך להמשיך לחיות כמו שהוא באמת, ולקוות לטוב. להפגין, לעשות משהו, לא להיות בשקל. מה שקרה בסיפור שם זה לא היה הבעיה של האתיופי, זה היה הבעיה של המשטרה. האתיופי כאילו, שעושה מה שכולם עושים, מתנהג נורמלי, אבל הבעיה של המשטרה, זה היה לא הגיוני בעליל מה שהם עושים. מה אתיופי צריך לעשות? לצאת מהארץ שלנו. לשים מייקאפ לבן? לא יודע, אני לא יודע. אין לי מושג. ילד אתיופי לא צריך לעשות שום דבר. צריך לשנות את התפיסה של המשטרה כלפי, את הגזענות של המשטרה כלפי אתיופים. כמו שצריך לשנות את הגזענות של המשטרה כלפי שמאלנים, כמו שצריך לשנות את הגזענות של המשטרה כלפי נשים, כמו שצריך לשנות את הגזענות של המשטרה כלפי כל דבר שזז שהוא לא מהמשטרה. اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله اكبر ممشالة של גזענים די להריסת בתים זה של הטאבו לפני קיום המדינה בפלסטין, 30 דולום. היום איפה? זה ברוויס, על יד תמרה. רוויס ותלמון, וצפון, זה על יד אקו. ועכשיו אומרים לי, אין לי מגרש אחד אפילו, המגרש שאני גר פה, רוצים לקנות אותו, הם לא רוצים למכור לי. כל שנה אני משלם 50,000 שקל כנס, ורוצה לקנות. אני מתכונן אליהם עד עכשיו, הם לא רוצים למכור לי. מאז 48 עד היום, זה מדיניות של חניקה. חונקים את היישוב הערבי ואת הציבור הערבי. אנחנו קוראים כאן בקור רם, רוצים צדק. צדק אומר קורת גג לפני חוק תכנון ובנייה. אנחנו כאן בתל אביב כדי שהקול שלנו יישמע. ויש עשרות אלפי צווי הריסה. אנחנו רוצים שהם יוכשרו, שנשב, שתהיה אמנה משותפת בינינו לבין הממשלה. זה מגפה שהיא נמצאת בערים מעורבות, נמצאת בנגב, נמצאת בצפון, נמצאת כמעט איפה שיש יישוב ערבי, אוכלוסייה ערבית, יש מתקפה של הריסת בתים. וזהו פשע יומיומי שקורה. מי שהורס את האחר, הוא הורס בעצם את עצמו. וחדי וחדי על מוחדל غير الوحدي ما في حل. אנחנו רואים בנגב כמעט 1,000 הריסות בשנה. זאת אומרת ששוב, אין לנו הריסה פה ושם וסביב דיונים משפטיים, אלא יש לנו כמה הריסות בשבוע, ולפעמים זה יכול להגיע גם לעשרה בתים ביום. אני רק רוצה לצטט את השופט אור, מה אמר? אמר, אני לא מקבל את הטענה שאין תקציבים. אם אין תקציבים, בבקשה תחלקו את העוגה מחדש בצורה שוויונית וצודקת.
אנחנו מעבירים כאן מסר, אם אתם מדברים איתנו בשפת הבולדוזר, אז אי אפשר. כן, זאת מלחמה, זה לא חדש. זאת מלחמה שמדינת ישראל מנהלת נגד אזרחים ואזרחיות. והכלים של המלחמה הזאת הם לא טנקים, אלא בולדוזרים. אבל במלחמה מודרנית אין הבדל בין טנק לבולדוזר. אני קורא לציבור היהודי לחבור אלינו כדי להשמיע קול יחד למען קורת גג. כן, כן, להגנה! לא, לא, להגירה! לא, לא, להגירה! כן, כן, הם מסתננים. אנחנו מסכימים לתושבי דרום תל אביב, מבקשי המקלט עצמם גם חושבים שאין שום סיבה שהם יהיו מרוכזים באזור כל כך קטן, באזור שהוחלש על ידי המדינה ואז היא וסדה. המסר הוא פשוט שלא ייתכן שנשלח אנשים שמוגנים תחת אמנת הפליט על אף שמדינת ישראל לא בודקת את סטטוס הפליט שלהם למדינות שמסכנות אותם. אם יש הסכם בין ישראל ורואנדה שחייב להיות ארגוני זכויות אדם, חייב להיות מול האום שיהיה הסכם ברור, ואחר מכן ברגע שיהיה הסכם ברור בין מדינת ישראל ומדינה שלישית, אנחנו נוכלים ללכת לשם.